דוקטור. ועכשיו איתי נמצא האיש והשעה, ואנחנו נדבר על הקסטל. דוקטור יעקב מעוז, היית אצלנו כבר פעם אחת, נכון? כן, כן. באיזה כיסא אתה פה היום? היום אני בכיסא של דוברי ארמית בישראל ובעולם. עכשיו תשמע משהו, אני הולך לזרוק, אם לפרופסור ריבקין זרקתי ככה בעדינות צצות, לך אני הולך לזרוק אטום. אתה אומר לי עכשיו שבקסטל אין קורדים? אז אני אומר ככה, לקורדים יש לאום אחר, דת אחרת, לשון אחרת. לנו... לנו מי זה? אתה עכשיו מלחיץ את כל הקורדים בקסטל, עכשיו הם אומרים, זה אומר אנחנו לא יודעים. לנו למה שנקרא יוצא קורדיסטן, אני קורא להם יוצא אשור. אוקיי. אני, יש לאום אחר, דת אחרת ולשון אחרת. היא הלשון הארמית. עכשיו תתווכח, שלושה מרכיבי זהות שונים לחלוטין, באופן דרמטי. אבל תכלס, אתה יכול להגיד את זה על כל יהודי שגר כמעט בכל מקום במדינות ערב. אני יליד עיראק, יש לי דת אחרת, לאום אחר, שפה אחרת. אתה חכה עיראקי. חכה עיראקי, בסל עיראקי, מה לי? מה בסל עיראקי מל ערב? אל תתבלבל. אם אני עכשיו אומר מה שאמרתי לך לעיראקי, מוסלמי או נוצרי, הוא לא יבין חצי מה שאני אומר, אני אצטרך לדבר ערבית עיראקית, מקומית. נכון, אבל אני אומר לך משהו אחר. תפדל. תראה, אילו היינו... בוא נשאל ככה. אברהם אבינו, כשהגיע לארץ ישראל, הוא בא מחרן. זהו. מה הייתה שפת האם שלו? מה הייתה שפת האם שלו? ארמית. הוא היה צריך לעבור אולפן. אז הוא קורדי בעצם. או שהוא לא. הוא אשורי, הוא מחרן, הוא מבית נהרין, מה שנקרא, מבית ארם נהריים. בליינד לא אשכנזי. לא, אני רק מנסה לסגור פה פינה. עשו לו ניחוס, אל תדאג. עשו לו כבר ניחוס. אז אתה מבין, העם הזה, הוא לא קם על העיראקית, עם כל הכבוד, אני דובר עיראקית, בסדר? שמעתי. הוא לא קם על העיראקית, הוא קם על השפה הארמית. אחר כך התעברתנו. עכשיו, אני חולה על הלשון העברית. אני כותב בה, אני מפרסם בה, אני משורר בה. יחד עם זאת, שכחנו נכס תרבות שהולך בנעלם. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שיש לנו דוברי ארמית בימינו שהולכים וקלים מאיתנו. זו תרבות שהולכת לאיבוד. אוקיי, בוא נשאל אותך שאלה. אתה צריך לעזור לי פה, אתה ישן בעמידה. אני רוצה שתגיד לי רגע, מי מדבר ארם? אוקיי, אמר לנו המנהל בבית ספר, אמר לנו, איסטרינה, בלגינה, קישקישקריה. קישקישקריה. יאללה, בסדר, למדתי. למדנו עוד קצת פה, עוד קצת שם, יש קצת, אתה יודע, מונחים. מי מדבר ארמית? עורכי דין. בגמרא. כן, זה אני יודע, אני יפה. חיכיתי שהוא יגיד. כמובן, אתה לומד. ואז כאילו שרף את כל העורכי דין, כולם. בשביל ללמוד גמרא צריך ארמית, זה מה שאני יודע. אחד לומדי הגמרא. נכון. שניים חוקרים ולומדים באוניברסיטאות. 3,000 איש, עוד 100. עורכי דין ומשפטנים. ישב כאן רופא פרופסור, אתה יודע כמה מושגים ברפואה יש בארמית? עכשיו, תוסיף לזה... אבל זה לא, אבל זה לא סף. תוסיף לזה דוברי ארמית היהודיים שמביאים את נכס התרבות הזאת. אתה יודע מה קורה? אני יכול לדבר את השפה שדיבר רבי יהודה הנשיא ורבי עקיבא ואבייה ורבא וכאלה, אוקיי? דורות על דורות של חכמים שלמדו תלמוד מעולם לא שמעו את הלשון הארמית. מעולם. אנחנו עוצרים את הנכס הזה בקרבנו, הוא הולך וקלה עם הדור הזה שהולך וקלה. בוא, אני אתן לך קוריוז קטן. אתה יודע שבישראל יש שתי רשויות לשימור שפות, אחת שפת הלדינו ואחת שפת היידיש. רוב הכסף של שימור שפת היידיש, חוץ מתיאטרון היידיש, הולך לישיבות אשכנזיות שבהם לומדים חסידים, הם פשוט מדברים ביידיש ברוב הזמן, אז זה חלק מהשימור של השפה היידיש. במקום שזה יהיה ההפך למעשה, כלומר שהישיבות יהיו, דוגמה, מקור לשימור של השפה הארמית, כלומר מקום ש... פרצת לדלת פתוחה. כן. כי אני באתי לשאול, מה שנריה אומר, הוא נכון, אני הולך בירושלים, אתה שומע היידיש כאילו אתה באמצע גרמניה של המאה ה-19, אבל אתה לא שומע ארמית. ואז אני בא ואומר, אם אתה אומר, זה כזה גדול, וכזה חשוב, וכזה מעמד, ואתה מתחבר למקורות, אהלן וסהלן, תפדל. למה אנשים לא לומדים? למה לא מחיים את השפה? אז אני רוצה לספר לך שמאז שעליתי לאוויר, ולא הרבה זמן, כמה חודשים, אלפי אנשים פונים אליי כדי להיכנס לחוגים לארמית. אין לי את המשאבים, אין לי את המורים, אין לי את התשתיות כדי להפעיל את המהלך הזה. אוקיי. ואני נלחם בשיניים על משאבים. עכשיו אמר כנראה, משקיעים מיליונים בתרבות היידיש, שזה שייך לתפוצה מאוד מסוימת, אני לא נגדה. משקיעים מיליונים בתרבות הלדינו, עוד תפוצה מסוימת, הלשון הארמית היא לשון תשתית של עם ישראל, הוא קם עליה, הוא חי עליה עד היום. את
התפילה המקודשת ביותר, ברגעים הדרמטיים ביותר, אתה אומר בארמית, את הקדיש. יום כיפור גם. לא, את הקדיש, אוקיי, כל נדרה. קדיש, אתה פותח את ארון הקודש, אתה אומר, בריך שמרד עם העלמה. יש לך... פיוטים יפים נכתבו בשפה הארמית. לא, אני אמגן, כאילו, אני לא, אני מצטער, אני חלש בדברים האלה, אבל אני מבין אותך מה שאתה אומר, אז השאלה היא כאילו, אוקיי, בוא נתקדם את הצעד הבא. מה צריך לעשות? עכשיו ככה, אני פועל בשני מישורים, באופן כללי, ואני רוצה לחשוף עוד נקודה מאוד מאוד חשובה לנו, כישראלים. מצד אחד, צריך לעדכן את תוכניות הלימודים, לחדש את היצירה התרבותית, להשקיע מעט משאבים בשירה, בקולנוע, בספרות, כמו שעושים עם כל לשון אחרת. בסך הכל זה אמור להשאיר את החיים התרבותיים שלנו, נקודה. אין חולק בעניין הזה. הדבר הבא שאני רוצה לומר, זה היחסים עם הקהילות האשוריות, הלא יהודיות בעולם. יש לנו... יש אשורים. כן. חטפו מכה מאוד קשה אחרי פירוק עיראק. לגמרי, תשמע, הם סבלו שואה ממשית מידי הטורקים. מה שלא הספיקו הטורקים לעשות, עשה סדאם חוסיין. מה שלא עשו באודאש, הפיצו אותם. יש להם סיפור מאוד דומה לסיפור היהודים. עתיקים כמונו הופצו לכל קצוות העולם, והתחזקו שם. התחזקו שם, הם מעריצים את ישראל. אתה עושה חיבור? אחד ועוד אחד, יש לנו קשרים מצוינים שמתפתחים עם האשוריים האלה, הם מעריצים אותנו, הם עוקבים איתנו ברגע זה שעכשיו אנחנו מופיעים כאן, כן? הם נלחמים ב-BDS. אתם צריכים, אני ממש מקווה שאתם עושים שימוש, כי הסיפור הזה של רשתות חברתיות לחבר בין אנשים ממוצאים שהם במקור אותו דבר, אבל היום מפוצים, זה כאילו מין, אפשר לעשות דברים היום, לחבר עם אשורים בכל העולם, שזה באמת יכול להיות מאוד... לגמרי, אני מקבל עשרות פניות ביום, טלפונים מאשורים מכל העולם. הפכנו להיות למוקד עלייה לרגל. הגיע אליי לא... רק בשבוע שעבר חבר מאוסטרליה. אתה איתם יכול לייצר תוכניות כדי ללמד את השפה, להחזיר עטרה ליושנה? לגמרי. זו התוכנית שלי. התוכנית שלי מדברת על תוכנית אסטרטגית. אני לא פונה רק ליוצאי קורדיסטן שהם דוברי ארמית. זה נכס תרבות שאנחנו מנגישים אותו לציבור היהודי בעולם בכללותו. ואנחנו מדברים על מהלך היסטורי אסטרטגי שהוא לא נשאר כנושא נישה. זה נכס של כולנו, כל מי שיושב כאן. תשמע, פתחתם בעיראקית, אז אולי תיתן איזה מסר בארמית לצופים האשורים. אז קודם כל, רמשוכן בריחה, ובסים הרבה, תתכולו מעינתולן, גודי משרוע, רבה. עכשיו בעברית? עכשיו בעברית, תודה רבה, ערב טוב, אנחנו מודים לכם על זה שאתם מסייעים לנו בפרויקט הגדול הזה. טוב, אנחנו שמחים להיות פה ולסייע. אני מקווה שבאמת, עכשיו כל הקורדים בקסטל, כמובן צחקתי, אתם קורדים, אין קורדים, יש ארמיים. זה הוא אמר. אני לוקח את זה עליי. מה שתחליטו, אני איתכם. אז לא מסתבך עם הקורדים בקסטל, אתה מסבך אותי עכשיו בחיית רב בסוף התוכנית. אבל רעיון לא רע. אני רוצה רגע לעלות תמונה ולהראות לכם משהו שהוא כן רציני. אברה מנגיסטו, הילד של כולנו, 1881 ימים. בשבי החמאס בעזה, לא שמענו, לא קיבלנו, אין עדיין תגובות מהממשלה. ב-17 לספטמבר אתם יכולים להגיד להם מה אתם חושבים על זה. אוהבים את כולכם, יום שלישי, פעמיים כי טוב, נתראה ביום חמישי. תודה רבה לנריה, תודה רבה לברכה, תודה רבה לטל שיושב איתנו כל התוכנית ועושה פה כושר. תודה לאורחים והאורחות שלנו המפיקים, אוהב אתכם, יום חמישי נתראה, מונולוגים מן המשכן. לילה טוב, גם הבמאי אומר שהוא אוהב את כולכם. תודה רבה לבמאי גם. לילה טוב.